שלום כולם, כאן בועז פיילה, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שישי ה-26 לפברואר 2016. היום הירח עדיין במאזניים, הוא במשולש למרקורי בבוקר, במרובע לפלוטו, במשושה לשבתאי, כמה אנרגיה. בוקר של נטוורקינג, בוקר שיכול להיות בו הרבה עבודה יחסית, בוקר שיכולים לבוא בו הרבה רעיונות, שטף של דיבור, זמן נהדר לפגוש אנשים, זמן טוב להתערבב. אבל המרובע הזה לנפטון יכול ליצור לא מעט דרמה. שימו לב לדרמה הזאת ואתם תהיו בסדר. לא להתעצבן על שטויות ולשים דברים בפרופורציה. מלבד זאת, המשולש למרקורי, כפי שאמרתי, יכול להביא הרבה רעיונות והרבה דיבורים, והמשושה לשבתאי יכול להכניס לנו הרבה עשייה והרבה יעילות. אספקטים נהדרים בסך הכל, רק המרובע הזה לפלוטו, תיזהרו מהדרמה. יש גם מולות לאורנוס, טיפה אחרי זה בבוקר, זמן שכל אחד רוצה להיות הוא, ויכול להיות שהוא לא מתאים לי כרגע. אנשים עומדים אחד מול השני, והסבלנות יכולה להיגמר. תנו לאנשים להיות מה שהם רוצים להיות, take it easy הבוקר, ותשתמשו באספקטים היותר חיוביים, כדי באמת להיות חברתיים ולהתערבב. חוץ מזה, יש לנו את אותו מרובע לפלוטו שנרגע כבר בשתיים בצהריים, והאנרגיות הולכות ויורדות, הולכות ויורדות, הירח הופך להיות שחור, ויום שישי בערב הוא יחסית מאוד רגוע. אני רוצה רק להזכיר שיש לנו עוד שני טרנזיטים חשובים בשמיים, השמש שנצמדת לפלוטו, זמן של הרבה דמיון ופנטזיה, לנצל את זה לדברים פה על האדמה, כשאתם מסתכלים לשמיים, אבל לא לברוח לחלל ולעזוב את הארץ מאחור. טפלו במה שצריך לטפל, תשתמשו במוח היצירתי והדמיון והפנטזיה כדי לעזור לכם לפתור את זה, לא ההפך. ומרקורי בדלי בשישית לאורנוס, שזה בעצם משהו שעוד לא דיברנו עליו. תראו, זה זמן שבו יכולים לבוא רעיונות חדשניים, רעיונות מקוריים, לחשוב מחוץ לקופסה, להכניס לתוך צורת המחשבה שלנו דרכים אחרות. אנחנו בזמן הזה מעכלים ידע חדש. אז חשיפה להרבה ידע ביום הזה יכולה באמת לסייע לכם למצות מתוכו את הזהב שאתם צריכים כדי להתקדם. שיהיה לנו שבת שלום. תודה שהקשבתם. להתראות.